לפעמים נקמה זה צדק, אבל אתה לקחת חיים של בן אדם. 10 ימים מאז שהורידו את אח שלי. יש לכם חשוד? כנראה עוד מישהו רוצה לדעת מי הוריד את האח שלך. קדימה, החוצה! הבן שלי לא קשור לזה. אני הרגתי את הסוף בנתן. אתה תמיד יוצא מהבית עם אקטר? בן אדם חכם, יש לו ביד שופט במחוזי. הורג אותו? מה אתה רוצה בשבילה? על מה אתה מדבר? על נורה. אנחנו לא עובדים אצלך, אתה עובד אצלנו. היום זיכרונות שזה נשאר. לא עוזב גם אחרי שאתה מת. כבודו, עונה חדשה, מ-22 ביולי, ב-YES Action וב-YES VOD.